שמע ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשורבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתביתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותי אשר אנוכי מצוותכם היום, לאהבה את אדוני אלוהיכם ולאהוב ידו בכל לבביכם ובכל נפשכם. ונתתי את ארצכם ביתו יורה ומלקוש, ואספת דגניך ותירושך ויצריך. ונתתי עשב בשדך לבהמתך, ואכלת ושבעת. וישמרו לכם בנפתי לבביכם, וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים, וכשתהביתם לכם. והראה אף אדוני בהם בצרת השמיים, ולא יהיה מטר והאדמה לא תיתן את יבולה, ועבדתם בחרה מעל הארץ הטובה אשר אדוני נותן לכם. ושמתם את דברי אלה על לבביכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאות על ידיכם, והיו לטוטפות בין עיניכם, ולימדתם אותם את בניכם, לדבר בם בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשורבך ובקומך, וכתביתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען ירבו ימיכם בימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת לכם כימי השמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת לכם ועשו לכם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, וחיה להם לציצית. וראיתם אותו, זכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם ולא תטורו אחרי לבביכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריכם. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, וחייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים לחיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת. אמן.